להראות שזה גם אחד, זה גם פונה לצד, לכיוון הר גריזים, וידוע שזה בית כנסת של שומרונים. אבל כאן זה מעניין שזה אותם סמלים בחסר הזה. עכשיו, כדי לסיים, אני רוצה להראות לכם שבבית אלפא, בנוסף לפאנל העליון שראינו עם המנורות והלולב והאתרוג וכו', יש לנו למטה את עקדת יצחק, עקדת יצחק. הסיפור של עקדת יצחק, אתם יכולים לראות, מתחיל, מה יש לנו משמאל, קוראים את זה משמאל לימין? הנערים עם החמור, ואז יש לנו את העיל, ואז יש לנו את אברהם, וכתוב לנו יצחק, אברהם והמזבח. מה נראה לו בסדר כאן? מבחינת הסיפור. העיל, איפה העיל? העיל במרכז, העיל היה צריך להיות כאן, נכון? למה העיל במרכז? ולא רק זה, שימו לב לפרט נוסף בעיל הזה, שימו לב מה חשוב לראות. יש לנו כאן את העיל, מתחת ליד השם, כאילו זה סמל באותיות עתיקה ליד השם, התערבות אלוהית. עיל, מה יש לעיל הזה? יש לו רק קרן אחת. שמתם לב? צהובה. קרן אחת. בעוד שבאותה רצפה יש לנו גם צורה של שני קרניים. זאת אומרת, זה לא שהאומן לא יודע לצייר, לעשות פסיפה של שני קרניים. הוא בחר לעשות קרן אחת. למה? תסתכלו למה. יש לנו כאן את הרצפה כולה. הרצפה כולה מתחילה בכניסה עם עקדת יצחק. אז יש לנו את גלגל המזלות, אפילו עם הליוס, שזה בעיה בפני עצמה, ארבעת העונות, ומעל זה יש לנו את אותו פאנל שהראיתי לכם עם ארון הקודש במרכז, המנורות וכל הסמלים. העין פה אומר לנו, אני במרכז, כי אני חשוב. העין בעקדת יצחק נוגע לסיפור הברית שאנחנו מזכירים בראש השנה. בחסדי אבות אנחנו מבקשים כפרה. זאת אומרת שאדם שנכנס לבית הכנסת רואה את העין, רואה את הקרן של השופר, והקרן היא מתחת ליד השם, ואז בקו, בציר אחד, הוא מגיע אל ארון הברית, אל ארון הקודש. מה ארון הקודש מייצג? את הברית. הוא מייצג את השכינה. זאת אומרת שכאן יש את המסר כולו. המסר הוא שאנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא לזכור את הברית על ידי השופר שאנחנו רואים. אנחנו רוצים שההתערבות האלוהית תזכור את חסדי אבות, אבל גם להבין שאנחנו מתחת לייצוג של הברית והשכינה, מעל לגלגל המזלות שמייצג פה את העולם, את הבריאה, את מחזור הזמנים, את החודש, הלוח היהודי. זאת אומרת, תפסיק את הלוח היהודי. אוקיי, אז מה שחשוב לראות כאן, שהסמלים האלה הם לא מקריים. יש לנו כאן מערכת של סמלים שהראיתי לכם כיצד היא נוצרה, והיא צועדת עם האומנות היהודית לאורך הזמנים, לאורך התקופות השונות, אבל היא בעצם מתחילה כאן עם מטבע בר כוכבא ומראה את החשיבות של ארון הברית, ארון הקודש, שהוא מייצג את הבריאה כולה, ואלוהים הוא זה שיצר את כל הבריאה, ואנחנו מבקשים את חסדו ואת עזרתו. שולה. כן. אתה במשפחה. וואו. בדרך כלל, אם אתה מזמין מישהו לעצור, מצלצל לה, הוא מנסה, זה יכול להיות כל כך שבחי לדבר, אז לא מפסיק. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. שיכול להיות בעקבות מה שאמרת, הביטוי אין מזל לישראל, בדרך כלל מפרשים את זה כאילו שאין להם מזל. הרעיון הוא שהם לא תחת מזלות, אלא במעשיהם. וכאן למעשה מה שאת הסברת עכשיו, מעלה את ההשערה שזה מאוד יפה להשתלב. נכון. שנכון, יש מזלות וכולי, אבל יש משהו מעל, והמעשים שלכם מתחברים למעלה, למרות כל מה שיש באמצע. מה שיש באמצע
לפי השאלה שנשאלה קודם, למה משתמשים בסמלים שהם לא יהודיים? כי זה בעצם השפה שמעבירה את המסרים, אבל המסר היהודי מייעד אותם ומשתמש בהם להעביר מסר אחר. כן, אתה ממש זה בולות. מי האדם שחרק על המקרה? אני רק אסגור את זה באמת, אתה צודק, אתה מסתיר את ה... צריך לראות הפרטים. אוקיי, בסדר. אז דקה, אני רק אסגור. עכשיו דיברנו על ארבעת המרים, זה השיר ארבעת המרים. זה שווה, אבל... משהו אחר, אנחנו נותנים בכל אופן. המרצה הבאה... זה רובן גפני, שהוא בנו של המורה הראשון שלי באוניברסיטה, זה מעניין מסקרים, זה פשוט מדהים, אבל אלה העובדות. הוא חוקר בבן צבי, ליד בן צבי, כותב, מתמחה בכתיבה על בתי כנסיות בארץ, הוא כבר פרסם שני ספרים בעניין הזה, והוא ידבר על אומנות בבית המקדש, ואומנות בבית הכנסת בירושלים, בעניינים הלכתיים וכל מה שקשור לאמנות. אני זוכר בזמנו שהזמנתי ממוזיאון ישראל לנהריה, היה שם בית כנסת שכולו היה אמנות שקשורה לשואה. והתכתבו איתי ואמרו לי, צלם לנו, תביא לנו, תראה לנו לשווה וכולי וכולי, תוך כדי התכתבות על הטרקטור על הבניין, הרס אותו, וזהו, כמיטב המסורת המזרח התיכונית. אז בבקשה. טוב. אוקיי, אני בינתיים לסגור. אוקיי. אתה יכול לסגור שיר לחברות? תודה. על החברות? כן, לחברות אם אפשר, כן. מתחילה מכבודכם, אנחנו עוד שנייה נסתדר עם המחשב. עזרת השם. תמיד בטכניקה, תמיד צריך עזרת השם. יכול להיות שבזמן הזה הרב רבינוביץ' הגיע וגם ראש העיר הגיע. שומע, גפני? אז... אני לא אומר שאנחנו נפסיק, אבל...